All you hear is COVID, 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 COVID. You turn in the news, COVID, COVID, COVID. All he does is talk about COVID, COVID. He's got nothing else to say, COVID, COVID, COVID. מעצרת לעצרת, מאירוע לאירוע, זה המסר המרכזי של דונלד טראמפ בישורת האחרונה של הקמפיין. תפסיקו לדבר על הקורונה, בואו נדבר על הכלכלה. Jobs, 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 and the greatest economy in the history of our country. This election is a choice between a Biden depression and a boom like you've never seen before. וטראמפ עושה זאת ממש לא במקרה. הקורונה היא המשקולת הכבדה הקשורה לרגלו, כשהוא במרוץ צמוד וקשה כל כך מול ג'ו ביידן. Doctors and nurses go to work every day to save lives. They do their jobs. Donald Trump should start to stop attacking them and do his job. רק לפני 8 חודשים זה נראה אחרת לגמרי. טראמפ היה בעמדה טובה מאוד לזכות בכהונה שנייה בבחירות הקרובות. הכלכלה פרחה והכלכלה הייתה הקלף החזק שלו. תראו את שיעורי התמיכה בו. ב-1 באפריל השנה זכה טראמפ ליותר מ-47% תמיכה. זהו שיא תמיכה בנשיא הזה מאז תחילת כהונתו. אבל אז הגיעה הקורונה. To keep new cases from entering our shores, we will be suspending all travel from Europe to the United States for the next 30 days. כן, טראמפ מיהר יחסית לסגור את גבולותיה של ארצות הברית לכניסת אזרחים של מדינות זרות, אבל באופן עקרוני, הנשיא פשוט סירב להכיר בכך שיש כרגע לאמריקה בעיה קשה. November 4th, you won't hear too much about it. It's going away now, it'll go away, like things go away, absolutely. הקורונה לא נעלמה, היא אפילו לא ממש דעכה. The United States has now registered 200,000 coronavirus deaths. ארצות הברית הפכה להיות בשלב מסוים המדינה עם קצב גידול המתים והחולים הגדול ביותר בעולם. היועצים של טראמפ הפצירו בציבור להישאר בבית ולעטות מסכות, אבל טראמפ כאילו לא רצה להקשיב. Did you ever see a man that likes a mask as much as him? If I were a psychiatrist, right? No, I'd say this guy's got some big issues. Hang in there. במדינות כמו ניו יורק ופלורידה, בתי החולים עמדו על סף קריסה מכמות חולי הקורונה הקשים, וכאן הגיעה כנראה השגיאה האלקטורלית הגדולה של טראמפ. בעוד מושלי המדינות החליטו להטיל סגרים, לסגור את המשק לתקופה מסוימת, לסגור את מערכת החינוך כדי להציל חיים, טראמפ דחף בדיוק לכיוון ההפוך. We're never gonna lock down again. We locked down, we understood the disease, and now we're open for business. ושוב, טראמפ עשה זאת במכוון. הכלכלה, אמרנו, היא הקלף שלו, והכלכלה נפגעה אנושות מהקורונה. תראו את הגרף הזה. טראמפ הצליח להוריד את שיעור האבטלה לשיאים חדשים. אלא שאז הגיעה הקורונה, ושיעור האבטלה זינק לכמעט 15%, האבטלה הגבוהה ביותר שהייתה באמריקה מאז השפל הכלכלי של שנות ה-30. Trump came in with his puffed chest sticking out, saying, I will create jobs and bring jobs back, and we got pulled into that. And that didn't happen. For the steel workers, you know, we just don't think he's cutting the mustard, right? He's promised a lot and he hasn't fallen through. You know, our biggest thing is our jobs. I learned so much about coronavirus. Don't let it dominate you. Don't be afraid of it. טראמפ עצמו חלה בקורונה וגם הצליח להחלים ממנה. אבל מעבר לכלכלה, אזרחים רבים באמריקה מסתכלים על המספרים, יותר מ-200,000 מתים, יותר מ-7 מיליון נדבקים בקורונה, ורואים בו, באיש שליד ההגה, כמי שאחראי למצבם הקשה. זוכרים את שיעורי השיא של התמיכה בטראמפ באפריל? ובכן, בתוך 3 חודשים התמיכה בו צנחה לסביבות 40% בלבד. ובין אותם אזרחים שזועמים על טראמפ בשל ניהול הקורונה, גם כאלה שהצביעו לו לפני 4 שנים ועכשיו לא יעשו זאת, כן, בגלל עניין הקורונה. אחד מאלה הוא ג'יימס סימפסון, הוא עובד בשירותי הרפואה בניו יורק, הצביע למפלגה הרפובליקנית כל חייו, הפעם לא יעשה זאת, מה ירח לנסוחחה איתו לפני כמה שבועות. Well, when we got into the pandemic, because my background is in the health professions, it was very important for me to see responses that were based on fact. To me was a huge slap in the face. We will mass distribute the vaccine in just a few weeks. And it will quickly eradicate this virus. הרצון החזק כל כך של טראמפ להמשיך את הפריחה הכלכלית גרם לו לזלזל בקורונה, להתעלם מסכנותיה. האם עכשיו דווקא היא זו שתביא אותו לאבד את הכיסא בבית הלבן?